אסוס רוג פיוז'ן 300 הדור השני. אני מניח שאתם שואלים את עצמכם למה אני נשמע ככה, אני מקליט את מפה מהלפטופ עם המיקרופון של האוזניות האלה, או יותר נכון, הניסיון של אסוס למיקרופון באוזניות האלה. היה פוטנציאל ענק לאוזניות האלה, באמת. יש להם סאונד עמוק, מעולה, עם בסים מרשימים, הן מאוד נוחות ונראות מעולה. אחד הדברים הראשונים ששמים לב אליהם זה שאין מיקרופון בולד. לא נשלף, לא מתקפל, הוא פשוט לא קיים. וזה נראה טוב, ממש טוב. אבל שם היתרונות שלו בערך נגמרים. וזה לא שאני מצפה ממיקרופון של אוזניות להיות טוב יותר מדי או משהו כזה, אבל זאת הפעם הראשונה שאני הולך להגיד שהוא על גבול הבלתי ניתן לשימוש. לפחות לשימוש שלי. תכף ניכנס את זה יותר לעומק, אבל לפני זה אני מאוד מאוד אשמח אם תרשמו לי כמה חשוב לכם מיקרופון באוזניות. אתם מעדיפים לקנות מיקרופון יהודי, או שאתם אומרים, אני חייב מיקרופון בתוך האוזניות, וכמובן, אתם כבר שם למטה, את זה לייק וסאבסקרייב לערוץ, ועוד מאוד יעזרו לנו. הסרטון בחסות ראוטר הזן וי-פיי של אסוס ליצירת רשת מש, בעלת כיסוי של עד 511 מטר רבוע, ועיצוב ייחודי לקליטה חזקה בבתים בעלי מספר קומות, תמיכה בחיבור קווי מהיר של עד 2.5 ג'יגביט לשנייה, תמיכה בתקן וי-פיי 6 המתקדם לאות חד וברור כדי שתיהנו מחיבור יציב ובעל זמן תגובה נמוך ברחבי הבית, וכמובן בעל אבטחה מרבית עם AI Protection Pro. לפרטים נוספים יהיה לכם קישור בתיאור הסרטון. אני מאוד התרגשתי שקיבלתי את האוזניות האלה לסיקור, ומאוד אהבתי את העיצוב עם ה-RGB המינימליסטי שלהם. הצבע השחור מת לגמרי שלהם, עם לוגו די עדין בצדדים ובחלק העליון. כפתורים ממוקמים בצורה מאוד מאוד נוחה לשימוש, למרות שהייתי שמח לראות עוד פונקציונליות שם מעבר לרק להשתיק את המיקרופון ושליטה על הווליום ומעבר לסאונד 7.1 וירטואלי, שעוד לא ראיתי אוזניות שאשכרה עובדות טוב עם הפיצ'ר הזה. הן שוקלות 310 גרם, והריפוד על הקשת שלהם מספיק ונוח לשימוש לטווח ארוך של כמה שעות. אני אישית לא אוהב את הכיסוי של האוזניות דמוי אור שמגיע מורכב על האוזניות, הוא מתחמם די בקלות ובכללי לא ממש נוח. למזלי, מגיע כיסוי נוסף באריזה עם ריפוד בד שמכסה ספוג זיכרון מאוד מאוד נוח. הווליום של האוזניות מאוד מספק. גם על המקסימום, מה שאני לא ממליץ לכם לעשות, אין יותר מדי צלילים צורמים, הבאסים מאוד מספקים, ובכללי יש תחושה של עומק בסאונד ולא משהו שטוח. אפשר לשנות את כל ההגדרות וכל הפונקציונליות שחסר לנו דרך אגב על האוזניות, דרך תוכנת ארמורי קרייט של אסוס, אבל חוסר האהבה שלי, אפילו השנאה המובהקת שלי לתוכנה הזאת, אני לא אוהב שמנסים לדחוף לי עוד תוכנות מעבר לזה שאני ביקשתי. למה כל פעם שאני צריך להפעיל את התוכנה הזאת, אני צריך לסרב בנימוס להתקין את האורה של אסוס ששולטת על ה-RGB, אם לא ביקשתי את זה. אבל, אני סותם מהנושא, ולא באתם פה לשמוע אותי מקטר שוב פעם על התוכנה הזאת, בפעם האלוהים יודע כמה. אז האוזניות מתחברות עם USB-C, שזה מעולה לכל מי שיש לו סמארטפון עם החיבור הזה. ועוד יותר מעולה זה שמגיע מתאם קטן וחמוד, שממיר את החיבור ל-USB-A, שזה החיבור הרגיל שיש לכולנו, יחסי שנאה, אהבה, מורכבים מאוד איתו, שאתם מנסים לחבר, וזופכים אותו עוד פעם, אז איכשהו זה כן מתחבר? הייתי מאוד שמח אם המתאם היה טיפה יותר יציב בחיבור שלו, כי הוא טיפה רועד כזה שמזזים אותו, אבל זה באמת קטנוני, כי לא קרה לי אפילו פעם אחת שהוא התנתק או גרם לבעיות בשימוש. בעזרת המתאם הזה אנחנו בעצם מקבלים תאימות לכל פלטפורמה שנבחר לחבר אליה את האוזניות, בין אם זה סמארטפון, מחשב רגיל, מק, אייפד או קונסולות משחקים. ואחרי שסיימנו לדבר על כל הדברים הטובים שיש באוזניה, הגיע הזמן לחזור לדבר שפשוט הפיל מבחינתי את השימוש הקבוע באוזניות האלה. המיקרופון. ומה שהתחיל בתור מחשבה שלי שיש לי בעיה בהגדרות, שלח אותי למסע שכלל בדיקות על שתי מחשבים שונים, סמארטפון, ומה שמוזר פה שעם סמארטפונים אין לאוזניות האלה שום בעיה. אבל כשזה מגיע לשימוש במחשב, ואני לא מדבר על דיסקורד או משהו כזה, פשוט להקליט את עצמך הופך לחוויה מאוד לא נעימה. חשבתי בהתחלה שזה בעיה בהגדרות. התקנתי את הארמורי קרייט, ניסיתי לחוות את כל הצינון רעשים שפועל על בינה מלאכותית, אבל זה לא ממש שינה הרבה. דרך אגב, הטכנולוגיה הזאת של אסוס ממש ממש חמודה ומגניבה. עשינו על זה וידאו שלם שהלכנו למטווח ירי, לבדוק אותה, ועשינו עוד כל מיני ניסיונות קיצוניים עם רחפנים וכל מיני דברים נחמדים כאלה, לראות כמה באמת היא עובדת. אני אשים לכם לינק בתיאור ומתחשק לכם לראות את זה אחרי הוידאו הזה. ניסיתי לשחק עם הגדרות כמו הגיין של Windows, שפשוט מגביר את הקליטה של הווליום, אבל זה גם לא ממש עזר. כשהוא היה על המקסימום פשוט שמעו אותי לא מובן או רובוטי. אני אספר לכם משהו מצחיק. בפעם הראשונה שנכנסתי לדיסקורד עם החבר'ה לשחק, הם לא הבינו מי אני. וגם אחרי שהם ראו את השם שלי בדיסקורד, הם שאלו אותי אם זה אח שלי או אם זה מישהו אחר שהתחבר לחשבון שלי, כי פשוט לא זיהו אותי.
זאת הייתה הנקודה שהתחלתי לחשוד. בוא רגע נשים דברים על הדיוק שלהם. אחרי שחפרתי וניסיתי כל מיני הגדרות שונות, ניסיתי להשתמש בהם בשיחת טלפון, והם עבדו מושלם. אז רק לוודא שאין לי איזושהי בעיה בדרייברים או משהו כזה, חיברתי את האוזניות ללפטופ שלי. אחרי שגם שם התוצאה הייתה די דומה, התקנתי את הארמון קרייט שוב על הלפטופ וניסיתי הגדרות שונות, אבל שום דבר לא עזר. עכשיו, שווה לציין שאם אני מדבר ממש חזק ברמה שאנשים יחשבו שאני מרים עליהם את הכל, ישמעו אותי יחסית סביר. אבל פעם אחת שהערתי את הילד שלי בגלל זה, מאוד הספיקה לי, ופשוט שיחקתי בלי לדבר, שזה לא ממש חוויה נעימה במשחקים תחרותיים, שצריך לדבר ולתת מידע לחברים שלך לקבוצה, היי ירו עליי משמה, היי ראיתי מישהו פה. אז אתם צריכים לשאול את עצמכם, כמה באמת חשוב לך מיקרופון טוב, או שבכלל עובד בצורה סבירה, למחשב כמובן. יש עוד דברים שמציקים לי באוזניות האלה, כמו הכבל השזור שלהם שמאוד קשיח, והכפלים שלו פשוט לא משתחררים. הכבל מתחבר לצד שמאל של האוזניות והמחשב שלי יושב בצד ימין, מה שאומר שהכבל עובר לי על המקלדת, ולמרות שהוא ארוך מספיק עדיין הוא הציק לי, וכן זה חוויה אישית שלי, אבל אני מרגיש שחשוב לי לציין את זה פה. הכבל עבר או על השולחן או שהוא ישב לי על הרגליים, וכמובן תמיד יש את האופציה שאני כמובן כנראה גם מפונק, והתרגלתי עליה יותר מדי, שזה אותיות אלחוטיות. לפני שאני סוגר את הסקירה, חשוב לי להגיד משהו אחד, וזה יכול להיות. דיברנו עם אסוס, אין לנו תשובה חד משמעית על זה. יש מצב שיש בעיה עם אחד המיקרופונים של האוזניות האלה. ניסינו לעשות כל מיני בדיקות כדי לנטרל את זה וכדי להגיע באמת למיקוד של הבעיה, אבל אנחנו לא יכולים לתת תשובה חד משמעית, אסוס אין להם תשובה בנושא הזה, אז זאת הביקורת שלנו. לצערי, שוב פעם, אין לי דרך לבוא ולוודא את זה. אמורים להיות שתי מיקרופונים על האוזניות. כשאני מחבר את זה לטלפון זה נראה שזה עובד, כשאני מחבר את זה למחשב זה נראה שיש עם זה בעיה, אני לא יודע, אין לי דרך לבוא ולבדוק את זה מעבר לזה, אם זה תקלה של החומרה עצמה. וזהו, זאת הנקודה הכי טובה מבחינתי לסגור את הוידאו. אל תשכחו לשאול לנו בתגובות מה אתם חושבים על האוזניות האלה ועל הסקירה שלנו, היה חסר לכם משהו, אתם רוצים שנוסיף עוד משהו לבדיקות שלנו, או כל דבר אחר, תרשמו לנו מטה בתגובות, אנחנו קוראים את כל התגובות. שיהיה לכם המשך יום נהדר, אני איתי קלפוס, יאללה ביי.